כנס הביתה! כנס הביתה! סגור את המצלמה, כנס הביתה. אני לא סוגר את המצלמה. כנס הביתה! למה לסגור את המצלמה? ככה. סגור דלת. כנס הביתה. לא. לא, אתה בבית שלי, מה נכנס הביתה? זה כל האזור שלי. סבא, זה האזור הפרטי, זה שלי. כנס הביתה, סגור את הדלת! אני הולך להביא את הילד שלי מפה. הילד שלך בסדר, סגור את הדלת. לא, אני רוצה לראות. לא בבית. אחורה. למה אתה מפריע לי? ככה. אין מה לעשות. אני הפרעתי לך, אתה בבית שלי ולא הפרעתי לך. כנס למה אתה הביתה. מפריע לי? כנס הביתה. לא. כנס הביתה. לא. כנס הביתה. אני רוצה לצאת החוץ. אתה רוצה לתת שעה. שמאלה.